הרמב״ם כותב שמי שמשמח טובים והלמנות והגר וכל אלה שצריכים, גם הקדוש ברוך הוא משמח אותם. אלה שמארגנים וגם אלה שמארגנים פה, ודאי ששכרם גדול מאוד, הקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לעושה רצונו. ודאי הוא ישלם שכרכם, ישלם שכרם של התורמים והנדברים. יהיה רצון שבאמת יביא הדבר אור גדול בליבם של היתומים, ואור בבתים שלהם, וגם להאיר את לבבים של האלמנות, שהקדוש ברוך הוא ישמח אותם, ישמח כל מיני המשפחות, וירפא לכל הפצועים, ויעודד את כל החיילים וכל מי שתוכים, ויחזק אותם, ונשמע להתמסם שרות טובות. הצדקה הזאת יכולה לקרב את הגאולה. ציון במשפט תיפדה, ושווה בצדקה. הצדקה יכולה גם, יש בה כוח לקרב מהצדקה בגאולה. ברצון שנזכיר לגאולה שלמה.